יוקנעם עילית, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, הכנתי היום שיעור שהוא מיוחד בשבילי לאדם שאני אוהב אותו מאוד מאוד מאוד, ולאבא שלו כמובן שגם אותו אני אוהב לא פחות, שהם אנשים שהם קרובים ממש ממש ללב שלי, ואם לא על הלב שלי, שנאמר על לבביך, שזה אנשים ש בוא נגיד שהם מלווים אותי לאורך הדרך בכל הנושא של הזיכוי הרבים, אם זה בשנה האחרונה לפחות. ונדבר עכשיו על שחף, שבאמת עושה למעני ימים כלילות על מנת להפיץ את התורה שאנחנו מדברים ומשתדלים מאוד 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 לזכות את הרבים, אין בארץ, אין בעולם. ואני רוצה להגיד לכם שהרבה ממה שאני היום זה בזכותו, שהוא עוזר לי אין ביום, אין בלילה, אין בשעות המאוחרות של הלילה, אין במוקדמות של הבוקר. ואני אגיד איזה מילה קטנה שאולי היא מתחברת לשיעור שהכנתי אותו היום באופן או ישיר או עקיף, אבל לפני זה אני רוצה להודות לו באופן אישי על כל מה שהוא בשבילי ועל כל מה שהוא עוזר ותומך ומגיע ומשקיע מכל הלב ומכל הנשמה, בלי טענות, בלי מענות, בלי שום דבר, אלא להפך, אומר לי הרב, אני רוצה שלא תתבייש, אלא אפילו אם צריך להכביד עליי את העבודה, תכביד, אני פה. מה שצריך, אני פה. אחד, כי אני אוהב אותך בתור הבן אדם, שתיים, כי אני רוצה ומאמין בתורה שאתה מדבר. הוא אמר לפני איזה כמה זמן משהו שאפילו נגיד את זה בלשון המעטה, הוא נגע לי בלב וריגש אותי מאוד. אמר לי, אחד הדברים שאני אוהב בך הרב זה שאף פעם אתה לא, במרכאות, לא יורד לי לחיים. הנחת תפילין היום, לא הנחת, התפללת, כן הלכת להתפלל, שמרת, עשית משהו, לא. ואני אגיד לך, אמרתי לו, שחף, תדע לך שזה לא רק איתך ככה, זה עם כל החברים שלי ככה, כי אין לי תלמידים, וזאת השם, בגיל 120 יהיה לי תלמידים, אבל ועם כל החברים הקרובים אליי ככה, לא מעיק, לא שואל, לא מדבר, לא עשית, לא זה. זה דברים שלך למול השם. אני בא ומשתדל ללמד בסייעתא דשמיא את מה שאני לומד. ואחד הדברים שאני למדתי מהרב שלי זה שאף פעם אל תשב לאנשים על הצוואר. כן עשית, לא עשית. אחד, זה מרחיק, שתיים, לא יוצא מזה כלום, כי בסוף אתה, הוא לא חייב לך דין וחשבון, הוא חייב לקדוש ברוך הוא דין וחשבון. וכמו שהרב צריך את השם, גם הוא צריך את השם. ובעזרת השם אתם גם אולי תבינו במהלך השיעור למה אני בא ומדבר הדברים האלה, ולמה ההקדמה הזאת הייתה כל כך אולי בין החשובה שעשיתי אי פעם, כי זה שיעור שהכנתי אותו, ואני אומר לכם, ואני לא אומר את זה בדרך כלל, זה שיעור שהכנתי אותו מהלב. כי אני חושב שיש דברים שאני באופן אישי צריך להשתפר בהם, ושאני אומר, אם אני צריך להשתפר בהם ביום יום, אז אולי בייסייעתא דשמיא, לעניות דעתי, יהיו עוד אנשים שצריכים לבוא ולהשתפר בזה. ולפני שנתחיל את השיעור, אנחנו נגיד שכל הדברי התורה שנגיד היום יהיה לרפואת סיני בן יונה חובב, שהשם ידבח ישלח לו רפואה שלמה, אמן. ובריאות איתנה, אמן. וברכה, הצלחה בכל מילי דמיטב, ושאני מודה לו באופן אישי שהוא הביא בן כזה לעולם שאוהב את התורה, אוהב את המצוות, אוהב אדם, אוהב לעזור לאנשים, אוהב לצחוק, אוהב לשמוח, בעיקר אוהב. ושנזכה בעזרת השם שהסעודה שעשיתם פה אותה היום, שזה יהיה באמת סעודת הודיה לשם יתברך, ושבעזר השם כל דברי התורה שנגיד יהיה גם לרפואת רומי רות בת איריס, סמדר בת רחל נעים, ויאיר בן רבקה, ובתיה בת עדינה, ושיהיה להם לרפואה שלמה ולבריאות איתנה, ולהבדיל לעילוי נשמת שרה בת סלימה סמון, ואדר בן סיגל גבריאל, השם יקום דמו, החייל שעשה
פעולות אדירות על מנת לעשות, להציל, אם זה את החטופים ואם זה את הגופות שלהם, ושהשם יתברך, אני בטוח שהוא יושב עכשיו על ידו, כמו שהגמרא אומרת, שההורגי מלכות עיניו בריאה יכול לעמוד במחיצתן, שמי שנהרג על עצם היותו יהודי, עצם היותו יהודי שנהרג על קידוש השם, שזה עוד מעלה, עצם היותו יהודי שנהרג על קידוש השם על מנת להציל יהודים אחרים, שזה מעלה אפילו יותר גבוהה מהכל, אני מאמין שהשם יתברך ישים את נשמתם בגן עדן, אמן ואמן. ויש פה עוד בקשה שבעזרת השם, שאמרתי לעצמי את זה היום, שבעזרת השם, כמו שאנחנו עושים פה סעודת הודיה, אנחנו בעזרת השם נתפלל שיהיה רפואה שלמה ורבירות איתנה לאליה מוריה בת ליאן אבוחצירה, שהשם יתברך ישלח לה ברכה, הצלחה, יקימה ממיטת חוליה בעזרת השם, ושנזכה לעשות לה גם סעודת הודיה כמו שאנחנו עושים פה היום, שהשם יתברך ישמע את כל תפילותינו ואת כל זעקותינו, וישיב לה ולהוריה אותה במהרה בימינו, אמן ואמן. קר קדוש, אני אגיד איזה משהו אולי על הסעודת הודיה הזאת, למה זה כזה חשוב להודות לשם יתברך, וחס ושלום לא מתוך איזה כתרוג על עם ישראל או משהו כזה, אבל אני רוצה להגיד לכם, אולי זה לא ישמע לשתי פנים, אבל יש אנשים שלצערי הרב אולי לא יודעים להודות לשם בסעודת הודיה שהיא נכונה, אלא עושים באותה סעודת הודיה כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר לא לעשות, הם עושים שמה, וכמו שהקדוש ברוך הוא אמר, פיקודי השם ישרים מסמכי לב, שעושים סעודת הודיה, עושים את מה שהקדוש ברוך הוא אוהב, ככה אנחנו באים ומודים לו. אם עכשיו אתה רוצה להודות, להבדיל לפי הבדלות, בין השם יתברך לבני אדם, אם אתה עכשיו רוצה להודות לבן אדם, אתה לא יכול לעשות משהו שהוא לא אוהב, אלא להבדיל מזה, אתה תעשה דברים שהוא אוהב, על מנת להודות לו ולהוקיר לו, ואין דבר בעולם שאפשר להודות לשם יתברך, חוץ משיעור תורה. חוץ מזה שאתה לומד תורה, השתבח שמולד, יש שמחה ענקית לקדוש ברוך הוא, שהוא כתב את זה בעצמו, שהוא אמר שאין דבר בעולם שמשמח בני אדם יותר דבר מדברי תורה, וקל וחומר זה משמח בני אדם, זה משמח את הקדוש ברוך הוא, כמו שהגמרא אומרת בכמה מקומות, שהקדוש ברוך הוא בשלוש הראשונות של היום, שלוש שעות ראשונות של היום, הוא יושב ולומד תורה, עוסק בתורה. למה, איך אפשר להגיד שהשם יתברך עוסק, מה, הוא בן אדם? הוא לא בן אדם, אלא מה שהגמרא באה ולימדה שמה, שאם הקדוש ברוך הוא עוסק, גם אתה צריך לעסוק. אז אני שמח שהיום אנחנו עושים, משתדלים, בעניותינו הרבה, לעשות נחת רוח לשם יתברך, ולא רק ללמוד תורה, אלא ללמד עוד אנשים, ובעזרת השם, זה יהיה מגן וצינה על כל עם ישראל בעזרת השם. אמן. שהשם יתברך, בזכות השיעור הזה, יגן על כל חיילינו, ועל כל הכוחות של הביטחון, אם זה באוויר, ביבשה או בים, ושבעזרת השם, בזכות כל הדברי התורה שאנחנו עושים וכל הזיכוי הרבים, השם יתברך ישיב את החטופים בריאים ושלמים בנפשם, גופם ורוחם, אמן ואמן. קהל קדוש, אני לא יודע אם אנשים פה יודעים, אבל במה שאפשר עוד לפרט, המצב בצפון הוא לא מצב טריוויאלי. הוא לא מצב שאתה רואה ממנו חזרה, חז ושלום, אתה לא רואה ממנו איזה ישועה, כמו שהגמרא אומרת במסכת סוטה דף ממתת, שבעקביתה דמשיחה, בעקבות המשיח, הגליל יחרב. שאומרים לך הגליל יחרב, אולי הם לא התכוונו בדיוק, אבל מה שחזל אומרים לפני 2000 שנה בגמרא זה אמת לאמיתה. בעקבות משיחה, הגליל יחרב. אפשר לראות את זה היום אולי אפילו בחוש, שאתה רואה שחיזבאללה מנסה לעבר את צהל. הוא יורה יריות ופגזים, כמו שעשו לפני השביעי באוקטובר, שניסו לעבר את צהל והצליחו, הורידו את הבלוני הענק האלה מהשמיים, עשו הרבה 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 דברים. אני אומר לכם את זה מהלב שלי, אני לא ראש הממשלה, אני לא מתיימר להיות, אני כאזרח, ככולם, אבל אני לוקח את זה רגע לחיים הפרטיים שלנו, כאבא שרק מאיים על הילד שלו ובסוף לא עושה את מה שאבא אומר שהוא יעשה, אז הילד גם יזלזל בו, והילד לא, הוא לא יקשיב בכלל למה שהוא אומר. וזה בדיוק מה שאתה רואה היום לצערי הרב.
מה שהבטחנו שנעשה, אם ייפול קטיושה אחד, אם יצא טיל אחד מלבנון, נשלח אותם לעידן האבן. בינתיים הם מספיקים והספיקו לשלוח אותנו לעידן האבן. יש אנשים בצפון שלא יכולים לחזור הביתה, שאין להם לאן לחזור. לא מפרסמים את זה בחדשות. אבל אני אומר לכם, ממשפחות שאני דיברתי איתם ומתקשרים אלינו הרבה, שאין להם לאן לחזור, הבית שלהם או נחרב, או נשרף, או נפגע, או בדרך להיפגע. אני אומר לכם את זה לעניות דעתי, למה הדברים האלה קורים אולי, לא כי אני נביא ולא בן נביא, אבל אנחנו עומדים לאבד את הצפון, כי אנחנו איבדנו את הצפון של עצמנו. אנחנו איבדנו את הצפון במשפחה שלנו, אנחנו איבדנו את הצפון עם החברים שלנו, בעבודה, אנחנו איבדנו את הצפון בבית כנסת, איבדנו את הצפון בכולל, איבדנו את הצפון כל אחד מאיתנו. ועכשיו הקדוש ברוך הוא, לאט לאט, מראה לנו מה זה שבאמת מאבדים את הצפון. כי זה מה שהולך לקרות, זה גם מה שאתה קורא, זה גם מה שאתה רואה שהולך לקרות. טילים של החיזבאללה זה לא טילים של עזה. זה לא, איך אומרים, זה לא משחק ילדים. זה טילים שכל טיל שלהם שפוגע הוא פוגע עם כוונת וכוונה ודרך ומקום. אני לא בא להפחיד, אני רק אומר לכם שהיום הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו הרבה ברחמים גדולים. שאם חלילה אנחנו לא נשתנה, אני אומר לכם את זה עוד פעם, לא מנווה שחורות. אבל אני לא רוצה להגיד לכם שיהיה עוד 7 באוקטובר בצפון. כי זה בדרך לשם. זה הולך לקרות אם אנחנו לא נשתנה, רבותיי. כי עד עכשיו אנחנו פה ברחמים מאוד מאוד גדולים של הקדוש ברוך הוא. עד עכשיו כל מה שקורה בינינו זה ברחמי השם. זה השם יתברך סובל במרכאות את עם ישראל. כמו שהתומר דבורה כותב, רבי משה קורדוברו הגדול, רבו של הארי הקדוש. הוא אומר בספר שלו, תומר דבורה, אומר השם יתברך, הוא נושא אבון. מה זה הוא נושא אבון? אתה רואה בן אדם 10, 20, 30 שנה, עושה לאנשים רע, הוא לא נהנש. אתה רואה 10, 20, 30 שנה, הוא עושה לאנשים אחרים הרבה הרבה רע. הקדוש ברוך הוא מה עושה? הוא נושא אבון. הוא אומר, זה עליי. הוא סובל אותו. הקדוש ברוך הוא סובל את עם ישראל כרגע. מי שיקרא, ואני שולח אתכם, לפתוח, לקרוא, ללמוד, נביאים, שופטים קצת, קצת לעיין במה שעוללנו לקדוש ברוך הוא במשך כל השנים, והוא עדיין סובל אותנו. בעצם זה השיעור שלנו. לדעת איך לסבול את חבר שלך. לפני כמה חודשים הודיע דובר צהל, זה המילים שלו, סביר להניח שהקרע בעם תרם להחלטת חמאס לצאת למתקפה בשביעי באוקטובר. שחמאס זיהו שעם ישראל נמצא במצב כזה היום ונורא, שחמאס זיהו את הקרע הזה, הם אמרו זה הזמן לתקוף. ולאחר שחקרו במתקני הכליה ובחדרי החקירות את מחבלי הנוקבה והחמאס והג'יהאד, ללא כל תאום ביניהם, הם אמרו פה אחד, שאחת הסיבות שהם החליטו להיכנס לארץ ישראל באותו היום, השביעי באוקטובר, זה בגלל שהם זיהו חולשה וזיהו פרצה. ולא סתם פרצה. פרצה גדולה. אומר דוד המלך, אלופינו מסובלים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו. המצודות דוד כותב, תקשיבו מה הוא אומר. אומר, קורא דוד המלך לעם ישראל שברים, שנאמר אלופינו מסובלים, יודעים לחיות ולהבין ולהיות כל אחד סבלן לחברו, שאלו הם השברים, שהם הצון, ושומרים אחד על השני. הרי מה השור? אם הגעת למצב ששור נלחם אחד בשני, זה בגלל שהוא לא הצליח לסבול את החבר שלו. כי השברים הם חיים בצון, הם חיים ביחד, והם סובלים אחד את השני. אומר, זה מה שדוד המלך אומר. חלילה, אם רואים שיש פרצה, ואחד שלא סובל אחד את השני, ואין אלופינו מסובלים, יש פרץ ויש צבחה ברחובותינו. יש פרצה, יש צבחה. איפה? ראינו איפה. ראינו איפה היה פרצה. ראינו שבגלל שלא סבלנו והכלנו אחד את השני, גרם לזה שיש פרצה.
המדרש רבה אומר, מדרש רות רבה כותב, אלופינו מסובלים, רבי יוחנן אמר, סובלים אין, אלא מסובלים, בשעה שהקטנים סובלים את הגדולים, דהיינו, סובלים את הוריהם וזקניהם התרחנים. יש אנשים, לא עלינו, לא על אף אחד מעם ישראל, שיש להם הורים שעושים להם את המוות. הם עושים להם מאוד רע. מאוד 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 לא מכבדים אותם, את אותם הילדים האלה, שכן לפעמים כן אוהבים ומוקירים ומכבדים. רבי יוחנן אמר, בזמן שיש לבן אדם הורים תרחנים, שלא נותנים לו רגע אחד של שקט, שמקפידים עליו, שאומרים לו למה ככה ולמה ככה, על זה אומרת הגמרא, סבא בבית, פחה בבית. כל הזמן הוא מאיר, כל הזמן הוא זה. אומר רבי יוחנן, בזמן שהקטנים סובלים את הגדולים, ועושים להם כבוד עדיין, למרות שלא מגיע לו שיכבדו אותו. ולא מרימים את קולם, למרות שלא מגיע לו שלא ירימו עליו את הקול. עדיין נשארים איתו, למרות שלא מגיע לו שישארו אותו, אומר רבי יוחנן, בזכות זה אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה. מתי שמה? מתי שאלופינו מסובלים. מתי שאתה יכול להכיל את החבר שעומד מולך. מתי שאתה יכול להכיל את מה? את אבא שלך שהוא תרחן, שאומר לך, לך תביא לי פה, לך תביא לי שם, והיום אתה בא איתי לעשות קניות, והיום אתה בא איתי לעשות ככה, והיום אתה זה. אומר רבי יוחנן, אתה יודע למה זה קורה? למה אין צבחה ברחובותינו? מתי שאתה מצליח להכיל את הגדולים. תמיד אני אומר את זה להרבה אנשים. אתה אולי שכחת ש-20-30 שנה אתה היית ילד, שבמרכאות הרסת לאבא ואמא שלך את החיים. אתה כל החיים הטרחת אותם. אני לא הבנתי את זה עד שאני, בעצמי נהייתי אבא. מה זה אקום בלילה, אחליף טיטול, לתת אוכל, לתת איזה מטרנה, ולא לילה אחד. לילות שלמים, וללכת לחיסונים, וללכת למעון, ולסבול את עול החינוך, וגיל הבגרות, והכל ביחד, ואתה עדיין צריך להביא פרנסה הביתה, והכל קשה, ואתה לא יודע כבר איפה לשים את הראש. דע לך, גם אתה פעם היית ילד. ומה זה ילד? לפעמים גם ילד מאוד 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 בעייתי. אל תשכח מי סבל אותך. אל תשכח מי תמיד היה איתך. אל תשכח מי תמיד הכיל אותך. אל תשכח את זה אף פעם. זה אותם ההורים האלה שהיום הם מחכים שאתה תסבול אותם. אבל הם מחכים שאתה תכיל אותם. ואומר על זה רבי יוחנן, תדע לך שאתה עושה את זה, אתה מונע גזרות ודברים קשים מעם ישראל. צבחות ברחובות. בזה שאתה מכיל את הגדולים ממך. תראו איזה מעלה הגדולה הזאת, שלא חשבנו על זה עד היום אפילו. אני אומר לכם את זה בלב ממש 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 כבד, ממש כבד, שאנשים הפסיקו לסבול אחד את השני. היום הכל נהיה מהיר, היום הכל נהיה, יאללה נו נו נו, יאללה נו, אסיים, הרב, התחיל לעשות שיעורים קצת יותר קצרים, של איזה שורט, של איזה דקה, של שתיים, אנשים אליהם סבלנות, אנשים רוצים כבר להעביר לבא אחריו. אנשים כבר לא יכולים להכיל אף אחד יותר, לא את החבר שלהם בעבודה, לא הבעל הבית, את העובד שלו, אי אפשר להכיל להם אף אחד. זה קשה רבותיי, אני לא אומר שזה קל, אבל זה עבודה של שנים, זה עבודה שבן אדם צריך, כמו שהקדוש ברוך הוא, נושא אבון. הוא נושא בן אדם על הגב שלו. אתם יודעים, אני מכיר מישהו שהוא מעסיק מישהו, הוא לא, הוא אמר לי, לא רק שהוא לא עובד המצטיין, לא רק שהוא לא העיפרון הכי מחודד בקלמר, שאין קלמר גם, אני משאיר אותו בעבודה רק בגלל דבר אחד. אתה יודע מה הדבר הזה? יש לו שלושה ילדים בבית ואישה, שאני לקחתי את זה עליי, בלי שהוא יודע אפילו, בלי שהוא יודע שאני זה שמכיל אותם. הוא לא עובד משהו בכלל, הרב. אבל אתה יודע על מה אני מסתכל? לא עליו, על המשפחה שלו. זה לדעת להכיל באמת. זה היהדות באמת. אומר רבן שמעון בן גמליאל, על שלושה דברים העולם מתקיים. על הדין ועל האמת ועל השלום. רבותיי, אני אגיד לכם איזה משהו עכשיו, שזה רק היה הקדמה של השיעור. אבל אני אגיד לכם איזה משהו עכשיו, שאולי אנחנו ניקח אותו גם לחיים הפרטיים שלנו. שכל אחד ייקח את זה אולי,
אולי לנושא הפרטי שלו ולחיים האישיים שלו, שגם שאנחנו לא סובלים אנשים, אז אם אני לא סובל אותו, אני חייב להגיד לו את האמת שלי גם עליו. אם אני לא סובל אותו ואני לא יכול להכיל אותו, אז אני חייב גם להגיד לו את מה שבאמת אני חושב עליו. אומר רבן גמליאל, תדע לך, אמת ומשפט ושלום זה דברים שהולכים ביחד, ועל האמת ועל השלום העולם מתקיים. אהוב שלי, אבי יקר, תודה שאני אוהב אותך, קח את זה איתך לחיים. אם בזה שאתה אומר לבן אדם את האמת יצא מזה רע, זה בטח לא האמת. כי מהאמת, אומר רבן שמעון בן גמליאל, מהאמת יוצא רק שלום. כי על זה מתקיים העולם. אם בזה שאמרת את האמת על אותו אדם, יצר מריבה, יצר מחלוקת, כי אתה בעל האמת. אתה חייב להגיד את האמת. כי אם לא תגיד את האמת, אתה תתפוצץ. אם בזה שאמרת את האמת, יצא מזה רע ומריבה, זה לא אמת. זה שקר אחד גדול. כי אומר המשנה באבות, אומר רבן שמעון בן גמליאל, שכל העולם מתקיים על הדין ועל האמת ועל השלום. אם אמרת את האמת ולא יצא מזה טוב, תדע לך, זה לא האמת. זה הדעה שלך, הגאווה שלך, הסרוחה שלך, שהיא זו שמוליכה אותך והורסת לאנשים את החיים. אתה הורס לאנשים אחרים את החיים עם הגאווה שלך. אתה בשם האמת הורג בן אדם. אבל הרב זה אמת. ומי אמר מותר ש... ומי אמר לך שמותר להגיד את האמת? מי אמר לך שמותר לרצוח מישהו בשם האמת? מי אמר לך שמותר לעשות את מה שאתה עושה, לחתוך בן אדם עם הסכין בשם האמת? כי אומר רבן שמעון בן גמליאל, העולם הזה מתקיים בזכות האמת והשלום. אבל אם בזה שאמרת את האמת לא הבאת שלום, זה לא האמת. זה לא האמת, כי האמת מביאה שלום. אמת זה שם השם. כתוב השם אלוקיכם אמת, אבל כתוב שהקדוש ברוך הוא אמת, מה הוא גם עושה? עושה שלום. שנאמר עושה שלום במרומיו וברחמיו השם עלינו. אם בשם האמת אתה הרגת מישהו, זה לא שווה כל האמת שלך. אומר הנביא זכריה, אלה הדברים אשר תעשו, דברו אמת, איש את רעהו, אמת ומשפט, שלום שפטו בשעריכם. אני אומר לכם שלפעמים אנשים, מבלי לשים לב, שופטים אנשים אחרים, ועל זה כותב הרמב״ם בהלכות שלו, שנאמר כל הדיינים. מה זה כל הדיינים? כולנו דיינים. אבל לפעמים אנחנו לא שופטים אנשים בהגינות. לפעמים אנחנו לא שופטים אותם כמו שצריך. לפעמים אנחנו לא דנים בן אדם קצת לקו זכות, אלא אנחנו בשם האמת לפעמים חותכים אותו. ועל זה אומרת התורה, כה אמר השם, צבאות, צום הרביעי וכולי, והאמת והשלום אהבו. ועל זה אומרת התורה, האמת והשלום אהבו, זה ביחד. אם ראית חס ושלום, שבזה שאתה אומר את האמת, נגררת מזה מחלוקת, מי צריך את האמת הזאת בכלל? אם בזה שאמרת למישהו משהו עכשיו, בשולחן שבת, למישהו מהמשפחה שלך, למישהו מהחברים שלך, אם מזה יצא מחלוקת, מי צריך אמת כזאת בכלל? מי צריך דבר? מי צריך אותך בכלל? אם בזה שאמרת את האמת, נגרר מזה תוהו ובוהו, וקרע במשפחה, וקרע בחברים, וקרע בחבורה, מי צריך את האמת הזאת בכלל? אתם יודעים למה אני אומר את זה? אני אספר לכם. לפני כמה חודשים עשתה לי בחורה צעירה טלפון. שאלה אותי שאלה, אמרת לי, הרב, זה יכול להיות עכשיו? אמרתי לה, מה, הכל בסדר? היא אומרת, אני אספר אותך עכשיו משהו, תגיד לי אם יכול להיות דבר כזה. תגיד לי אם יש כזה דבר. תגיד לי אם יכול להיות דבר כזה בישראל. אמרתי לה, מה קרה? אמרת לי, אני ובעלי התחתנו לפני 3 חודשים. 3 חודשים, הרב. בשלושה חודשים האלה שאנחנו נשואים ביחד, התחזקנו. מקווה, צניעות קצת, התחלתי להתלבש קצת בצניעות, בעלי התחיל לשמור איתי שבת, ביחד הכל. היא אומרת לי, הרב, אני כל שבת הולכת לחמותי 2 קילומטר ברגל. כל שבת.
איך שאני נכנסת בדלת, לא שלום עליכם, לא שבת שולים, רק הערות. רק הערות. אתה יודע מה הייתה הערה האחרונה שלה שהיא אמרה לי? הסתכלה עליי ואמרה לי, אוי! אוי! אמרתי לה, מה קרה? מי שלא הולכת עם גרביונים, תלך לגיהנום! אומרת לי, הרב, מה, למה היא אומרת לי ככה? אמרתי לה, קודם כל אנחנו נראה מי ילך לגיהנום. זה דבר אחד. דבר שני, שתדעי לך, שאת עברת עכשיו שיעור מאוד מאוד טוב בחיים. לא, אבל הרב, למה אני עוברת את זה? תגיד למה אני עוברת את זה. יודעת למה את עוברת את זה צדיקה? כדי שאת לא תהיי כזאת. כדי שאת תדעי שבשם האמת לא הורגים אף אחד. את בשם האמת לא תרגיד מי שעומד מולך. כי יכול להיות שמה שהיא אמרה, אולי זה, אולי, אולי, אולי זה נכון, אולי. בסדר? שמי שהולכת, נגיד. אבל בזה שאמרת את זה, זה עזר? בזה שאמרת את זה, נהיה שלום? בזה שאמרת את זה עכשיו, משהו קרה? למה? בזה שאמרת את האמת, האמת והשלום אהבו. זה צריך להיות ביחד. זה צריך להיות בהרמוניה. גם את פעם תהי חמה. גם את פעם תהי חמה. גם את פעם תהי אמא לילדים ולנכדים. דעת למה עברת את זה? כדי שאת לא תהי כזאת. דעת למה? כי את יודעת איך מרגישים. עכשיו את יודעת איך מרגישים. אתה יודע למה אתה עובר את מה שאתה עובר? כדי לא לעשות את זה לאנשים אחרים. אתה יודע למה זה קשה לך לפעמים ככה לסבול ולהכיל את זה? שתדע איך אתה תהיה פעם איזה בן אדם. רבותיי, אני אומר לכם, אנחנו לא סובלים אחד את השני מספיק. בגלל זה קוראים לנו את כל מה שקורה לנו. אנחנו לא מכילים אף אחד, אנחנו לא מכבדים אף אחד, אנחנו לא מספיק אוהבים אחד את השני, ואם לא אוהבים ואין כבוד, אז גם אנחנו לא סובלים אחד את השני. בן אדם היום לא יכול לעמוד שנייה בדואר, רגע לחכות, למה הוא לא, הוא לא, הוא זה, הוא עוקף, הוא זה, הוא לא יכול לסבול, הוא לא. וזה שעקף, בסדר, הבנתי. אבל תכילו את הבן אדם. לא, פותחים עליו במתקפה. מוציאים את נשק יום הדין, שזה הסמארטפון, ומצלמים אותו. בואו תראו אותו איך הוא מתנהג בדואר ישראל. ופוסטים ושמוסטים, והורסים לבן אדם את החיים. לא יכולים להכיל. שלא נדבר. איך אנשים שקוראים לעצמם פוליטיקאים, חברי כנסת, חברת כנסת, יושבים באולפן, אני ראיתי את זה עוד שנייה בכיתי, חברת כנסת, חבר כנסת, אומרים לאבא שהבן שלו שבוי בעזה, תפסיק כבר לעשות ספין פוליטי על החטופים, הבן שלו נמצא אצל הג'יהאד והחמאס, והוא או היא יושבים מולו ואומרים תפסיק לעשות ספין פוליטי. תגיד לי, איפה הלב שלך? תגיד לי, איך אתה לא מתבייש להגיד דבר כזה לאבא? איך אתה לא מתבייש לפגוע בו ככה? להרוס לבן אדם את החיים. במה? במה? בשם האמת. איזה אמת זאת? זה האמת שלך, זה האמת שלך. שאתה מאשים אנשים ואתה לא מסתכל על הלב שלו? שהלב שלו עכשיו בעזה נמצא עם מחבלים צוררים, לא כואב לך הלב? לא מכאיב לך? ואתה עוד אומר לו בחוצפתך הרבה, לך יש ספין פוליטי. אתה כל המטרה שלך זה פוליטיקה. אתה לא מסתכל על הציבור. אם היית מסתכל על הציבור ועל החטופים, לא היית מדבר ככה. שמעתי איזה חברי כנסת אומרים, אני מוכן להרוס את הבית שלי, להוריד איברים מהגוף שלי, שכל החטופים לפה יחזרו. גם אם זה לא נכון, הכוונה של הלב היא אמיתית. גם אם אתה לא באמת מתכוון לזה, אתה לא הורס לבן אדם את החיים ממולך. בשם האמת, בשם הפוליטיקה הסרוכה. אני לא אומר כולם, אני לא אומר הרוב. אני אומר יש אנשים שמרוב השחיתות שלהם, הכל עלה להם לראש, בשם האמת הוא הורס לך את החיים. במקום להכיל, במקום לסבול את הבן אדם שעומד מולך. במקום להכיל את זה שהבן שלו עכשיו הוא חטוף בעזה. במקום לחשוב, אתה צריך לחשוב איך אני הולך לחזק את ההורים האלה.
מה אני הולך להגיד להם? ואם אין לך מה להגיד להם, אל תגיד כלום! ואם אין לך משהו חכם להגיד בתקופה הזאת, שב סתום את הפה באיזה משרד, אל תצא, אל תגיד כלום. כי כל מה שתגיד, וזה לא יישמע טוב, זה יהיה לרעתך. בין אם הוא חבר כנסת, בין אם הוא אושיית רשת, קושיית רשת, זה לא מעניין. אם אין לך משהו חכם להגיד, אל תגיד. כי אנשים עכשיו לא יודעים מה קורה עם היקרים שלהם. ולהיות בחוסר מודע ולהיות באי ידיעה זה הדבר הכי קשה בכל החיים. אתה לא יודע מה הולך לקרות, אתה לא יודע מה יהיה, אתה לא יודע מה איתו, הוא אוכל, הוא שותה, הוא חי. אתם ראיתם איזה שמחה היה לפני יומיים? שהם כל החטופים, ארבעה ככה חזרו? אתמול. אבל הודיעו לזה כבר משלשום, השתבח שמו לעד. איזה יופי, מה זה? ראיתם כולם ברחובות ושמחים, ואיזה יופי, ואיזה כיף, ואתה אומר, וואי, מה יקרה שכולם יחזרו? ומה יקרה ש... אני אומר לכם את זה, רבותיי. אני זוכר את הימים האלה לפני השביעי באוקטובר. אני זוכר את זה. אתם יודעים מה היה? זה לא היה עכשיו הפגנות וחסמו את איילון. זה אותם האנשים שחסמו להם את איילון, הלכו לחסום בקיבוצים. ואז קרה השביעי באוקטובר. שצד אחד עושה רוח, השם יתברך לא עשה כלום, אבל שנהיה מלחמה, שנהיה צווחות ברחובות, אז נהיה גם השביעי באוקטובר. שלא יכולנו לסבול אחד את השני יותר. רבותיי, אני אומר לכם את זה פה מהלב שלי. אנחנו צריכים להשתפר בזה מאוד. להכיל את האדם שעומד מולך. לקבל אותו. לנסות לקבל אותו. הגמרא אומרת, במסכת עירובין נ"ד עמוד ב', הגמרא אומרת שהיה רב אחד אמורה, קראו לו רבי פרדה. הוא היה אחד האנשים בין הקדושים שיש, וואי, הוא היה עולם ומלואו. הגמרא מספרת שהיה לו תלמיד אחד, בור ועם הארץ זה מחמאה בשבילו. קשב וריכוז הכי קשה שיש. אתה מלמד אותו משהו אחרי שאתה שואל אותו, הוא לא זוכר כלום. למד אותו פסוק אחד, איזה פסוק זה? הוא לא זוכר. מלמד אותו. רבי פרדה עלה על שיטה אחת. אתה יודע מה הייתה השיטה? היה מלמד אותו כל דבר 400 פעמים. 400 פעמים הוא היה זוכר. 400 פעמים הוא היה זוכר את מה שהוא היה מלמד אותו. יום אחד, רבי פרדה היה לו שיעור עם אותו תלמיד, אחד על אחד. היה מלמד אותו, הבנת? כן, יופי, עוד פעם. פתאום נכנס איזה מישהו לאותו שיעור. אמר לו, הרב, אתה יודע, אתה זוכר, היום יש חתונה, אתה צריך להגיע בזמן, היה איזה אירוע שהוא היה צריך להגיע. אמר לו, כן, בטח שאני זוכר. בואו, אין בעיה. חוזר לתלמיד שלו, איפה היינו? אמר לו, איפה היינו? לא, הרב, אני לא זוכר. מה אתה לא זוכר? לימד אותך את זה 400 פעמים עכשיו. איך אני אחזור איתך עכשיו 400 פעמים? אומרת הגמרא, רבי פרדה לא הלך לאותו מקום. לא הלך לאירוע, נשאר עם התלמיד הזה, חזר איתו עוד 400 פעמים על מה שהוא למד. אמר לו, הבנת? אמר לו, כן, יופי. איך שהוא סיים איתו, יצא בת קול מהשמיים. אמר לו, רבי פרדה, מה רצונך? שתחיה עוד 400 שנה? אתה? או שכל הדור שלך יהיו בני עולם הבא? אמר להם, בוודאי שאני רוצה שכולם יהיו בני עולם הבא, לא רק אני. אמר לו, הבת קול אמרה, בגלל שאתה חשבת עוד פעם על מישהו אחר, אתה תקבל גם את זה וגם את זה. אתם לא יודעים מה זה הנושא בעול עם חברו. אתם לא יודעים מה זה להכיל מישהו. את התלמיד שלך בוודאי. כל שכן, את הילדים שלך. אספר לכם איזה משהו אישי, שקרה לי ביום שישי האחרון. ישבתי עם הבן שלי באיזה מקום. זה היה בראשון לציון. אכלנו. והבן שלי כל הזמן אוהב... ישאל אותי, בדיקת דופק כזאת. אבא, אתה אוהב אותי? היה ילד בן 6. אבא, אתה אוהב אותי? בטח שאני אוהב אותך. אבא, כמה אתה אוהב אותי? אמרתי לו, עד אין סוף. אומר לי, מה זה אין סוף? אמרתי לו, עד הסוף. עד אין סוף אני אוהב אותך. אומר לי, באמת אבא? אמרתי לו, אין סוף מיליון.
עד אינסוף. לא ראיתי את זה. עמדה לידינו איזה מישהי ששמע אותנו מדברים. התחילה לבכות. עומדת לידי ובוכה. עכשיו היא עמדה בתור, אני לא שמתי לב, היא עמדה לידי ולא שמתי לב שהיא בכתה. אז היא באה לבן שלי ואמרה לו, יש לך אבא טוב. הלוואי וכל האבות היו כמוהו. אז הבן שלי ככה לא ידע מה להגיד, אז הוא חייך לה כזה בביישנות. אז היא הלכה קצת אחורה, שהבן שלי לא יראה. אז היא אמרה לי, תבטיח לי שתישאר כזה אבא כל החיים. אמרתי לה, למה? היא אומרת לי, כל החיים אבא שלי אמר לי כמה שהוא לא יכול לסבול אותי. לא זוכרת מתי אבא שלי אמר לי שהוא אוהב אותי. אני אבקש ממך שישאר כזה אבא כל החיים. הוא לא הפסיק אף פעם להגיד לי כמה חבל שנכנסתי לחיים שלו. קהל קדוש, הורים יקרים, גיליתי משהו שלא חשבתי עליו. יותר ממה שההורים מחפשים שהילדים יכבדו אותם, הילדים יותר מחפשים שההורים יגידו להם שהם אוהבים אותם. יותר מאשר אבא מחפש כבוד בחיים, הילד מחפש יותר שהילד יגיד לו שהוא אוהב אותו. שהוא מכיל אותו. שהוא מחבק אותו. שהוא אוהב אותו. יש אנשים שלא יודעים שזה מה שנותן לילד כוח להמשיך לחיות. ובמקום זה יש הורים, לא כולם, לא כולם. במקום זה יש הורים שרק אומרים לילדים כמה הם לא סובלים אותם, או כמה הם שונאים אותם, או כמה הם לא יכולים להכיל אותם, במקום להגיד להם שהם אוהבים אותם, שהם איתם. הילד מחפש שאבא שלו יהיה לו שמש ומגן, שהם יהיו האור, לא החושך. אתם יודעים למה הכנתי את השיעור הזה? בגלל המקרה הזה. בגלל הדבר הזה. שהבנתי כמה אנחנו חסרים בזה. שאנחנו את האנשים הקרובים שלנו לא מצליחים להכיל. אבל את הרחוקים, בטח. הרב, תראה מה אומרים עליי. אני עוזר לכל מי שאין לו אוכל, בא אליי. אני עוזר לכל מי שאין לילדים שלו נעליים, אני קונה לו נעליים. מתי קנית לילד שלך פעם אחרונה נעליים? אתה קונה לכולם. אתה שאלת את אשתך מה היא צריכה. אתה מביא לכולם. אתה עוזר לכולם. אתה אבא של כולם. אבל אתה לא אבא של הילדים שלך. מה, תשאל הרב, אני הצדיקה של השכונה. אני מכינה אוכל לכולם. יום שישי, בוא תראה. אצלי בבית זה עובר ושב. מתי פעם הכנת לילד שלך איזה ארוחת בוקר נחמדה כזאת? למה? כי מהילד שלך אין קומפלימנטים, אבל מכל השכונה יש. מהילדה שלך אולי אין לך מחמאות ותשבחות וגומרים עלייך את העלל, נכון? אבל מהבחוץ יש, אז את עושה לה בחוץ. אני אומר לכם רבותיי, קהל קדוש, אלופינו מסובלים שאנחנו מצליחים לסבול קודם כל את האנשים הקרובים אלינו. עד דברו איתי קפלן, עד דברו איתי הפגנות, עד דברו איתי חסימות כבישים. סליחה שאני אומר לכם את זה, חוץ מבחדשות, בשבילנו זה הבל הבלים. כי כל אחד אחרי יום הוא חוזר לבית שלו. כל אחד אחרי יום חוזר לארבע עמות של הבית שלו ולמשפחה שלו. שמה תסבול את מי שצריך. שמה תכיל את מי שצריך. שמה תואב, תחבק ותוקיר את מי שצריך. לפני שאתה הולך לבחוץ. קהל קדוש, הילדים מחפשים הרבה יותר שההורים יגידו להם שהם אוהבים אותם. יותר מאשר ההורים מחפשים שיכבדו אותם. תזכרו את זה. תזכרו את זה, קהל קדוש. אני רוצה לספר לכם עוד משהו. הרב רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, זה אחד התלמידים של הבעל שם טוב. הוא אומר, כי העיקר שבכל העבודה
עמידות טובות, לב רך, אהבת ישראל ולסבול עול חברו. תדע לך, כל עבודת השם שלך, כל העבודה של כל יהודי בעולם הזה, זה עמידות טובות, לב רך, אהבת ישראל ולסבול את העול של חבר שלך. ככה אומר הרבי מקומרנה הקדוש. נגיד לכם למה אני אומר את זה. לסבול את המסע הקשה והעול שחבר שלך עובר, זה לא פשוט. במיוחד שזה אנשים שהם קרובים אליך. ביום חמישי האחרון, זה היה אולי אחד הימים הכי מרגשים שהייתי אי פעם בהם, שאני חוויתי אותם באופן אישי. ואני אגיד לכם למה הייתי בהתרגשות כזאת גדולה. הרב שלי עשה סעודת ראש חודש. הוא עשה שיעור לפני כמה חודשים על מעלת סעודת ראש חודש, והוא אמר, נאה דורש, נאה מקיים. אם אני אמרתי שזה דבר עצום וגדול, אז זה גם מה שאני רוצה לעשות. ובאותה סעודה עצמה, על הדרך, במקום שהוא יעשה משהו בנפרד, הוא עשה סעודת הודיה להולדת הבת שלו. על הדרך. ואני שאלתי אותו כמה פעמים, ארבעה חודשים, כבר נולדה לפני ארבעה חודשים. ואמרתי לו, הרב, למה אתה לא עושה אירוע? למה אתה לא עושה כמו שהרבה אנשים עושים? הוא אומר לי, אברהם, איך אני יכול לשמוח שהמדינה שלנו נמצאת במצב כזה? שחיילים לא עלינו, נופלים כל יום. שהחטופים שלנו עדיין שם נמצאים. איך אפשר לשמוח? איך אפשר לעשות שמחה כזאת גדולה? אני בעצמי לא יכול לשמוח. אני רואה את עם ישראל במצב הזה, לא יכול לעשות. אני לא אומר שמי שעושה עכשיו הוא בן אדם רשע או משהו כזה, ממש לא. אבל הוא אומר לי, אני על עצמי, אני אומר לך, שבריתה זה לא משהו שהוא חובה. יש כאלה שעושים זבד הבת, הודעה לשם והמתנה. אני, שלא הייתה לי את ההזדמנות הזאת, אמרתי שגם את זה אני לא יכול לשמוח. אבל לא רק בגלל זה אני לא יכול לשמוח, אני אגלה לך עוד משהו, שאני יודע שאתה גם יודע אותו. יש לנו זוג חברים קרובים, ליטל ואייל, ש24 שנה אין להם ילדים. איך אתה רוצה שאני אשמח? איך אתה רוצה שיש לי זוג חברים קרובים אליי, אולי הכי קרובים שיש, אם לא הכי קרובים מכולם, שאין להם פרי בטן 24 שנה, ועכשיו אני אלך ועשה הסיבה ושמחה גדולה. איזה שמחה תהיה לי, אומר לי. איזה שמחה יכולה להיות לי שלהם מין ילדים ועכשיו לי יש? אני לא מסכים לזה. ואני אומר לכם שאני הייתי על ידו. הוא עשה סעודת ראש חודש, עם סעודת הודיה ככה, על הדרך. ואנשים באו והביאו לו מעטפות, הוא לא היה מוכן לקבל. הוא אומר, זה לא אירוע של שמחה. זה אני הזמנתי פה הכל שכדי שכולם ישמחו ויהיו. זה שאני יודע ואני מכיר אותו, איזה אהבת ישראל גדולה יש לו. זה שאני מכיר אותו ואני יודע מה זה שהוא נושא בעול עם חברו. שהוא מרגיש את הסבל של מי שעומד מולו. שכואב לו, וזה לא רק דיבורים, זה גם מעשים. כי הוא אומר לי, איך אני יכול לשמוח שהאנשים הכי קרובים אליי, אין להם ילדים 24 שנה. קהל קדוש, תדעו לכם, שאני לא יודע אם אמרתי לכם את זה, אבל אני אגיד לכם את זה שוב, אולי עוד פעם. הדבר הכי חשוב בימים האלה, שכל אחד מאיתנו יסבול במרכאות אחד את השני. כי כמה כבר אתה יכול לשמוע? אני לא סובל אותו. אני לא סובל אותה. אני לא יכול לראות אותו. אני לא יכול לראות אותה. דווקא בימים האלה הכי צריך להתחזק בזה. אתם יודעים מי הדוגמה הכי טובה לזה? בכל התורה שלנו הקדושה. מהכל, בכל, מכל כל. זה לא אני אומר את זה, זה רש"י הקדוש כותב את זה. והאיש משה ענב מכל האדם אשר לפני האדמה. מה זה ענב? רש"י אומר, סבלן. סובל. אתם יודעים מה זה? והאיש משה ענב מכל על פני... ענב... והאיש משה הוא ענב מכל... מכולם על פני האדמה. למה צריך להוסיף את המילה אדמה? מה, האדמה סובלת את כולם שעומדים עליה? אף משה רבנו סובל את כולם. אתם יודעים איזה מוות עשו לו שהם היו במדבר? דור המדבר?
סליחה שאני אומר את זה, מה הם לא אמרו עליו? מה הם לא איכלו לו? מה הם לא... הם אמרו שהוא גנב, חוץ מכבודו, שהוא גנב כסף מכספי המילואים. הם אמרו שהוא הולך עם אשת איש, שנאמר תסתרר לנו גם תסתרר. מה לא אמרו עליו על משה רבנו? מה לא עשו? חבל, הוצאת אותו ממצרים, היה לנו טוב עם האבטיחים והשומים, למה הוצאת אותנו? נתן להם את התורה, עבדו את העגל, מה לא עשו לו? מה הוא נשאר? סבלן, סובל אותם. יש דבר אחד שסבלן לא יכול לסבול. דרך אגב, גם האדמה לא יכולה לסבול את זה. כי משה רבנו והאדמה זה ביחד. והאיש משה ענב מכל האדם אשר בפני האדמה. למה הזכירו את האדמה? האדמה סובלת את כולם. חוץ מאדם אחד. מי? בעל המחלוקת. מישהו איש של מחלוקות? אפילו הסבלן הכי גדול בעולם לא יכול לסבול אותו. דרך אגב, גם האדמה לא. משה רבנו, הגדול מכולם, מכולם, בא לדתן ואבירם. מה אמר להם? בואו נעשה שלום. נכון? בואו נעשה שלום. קיבלנו מכות ביחד במצרים, היינו ביחד שמה, קיבלנו מכות רצח, גם אתם, גם אני. יאללה, חלס, בואו נעשה שלום. מה הם אמרו לו? לא! קורח הרב שלנו, אתה כבר לא הרב שלנו, קורח הרב שלנו אמר לנו שאתה רשע. אני רשע? מיד אחרי זה כתוב, סורונה, מהעולי הרשעים האלה, פן תיסו בכל חטאותם. אני אומר לכם, לכו, לכו הצידה מהם מיד, כי עוד רגע האדמה תיפתח ותיקח אותם. ותיפתח האדמה ויפלו הם וכל אשר להם חיים שעולה. למה? כי האדמה לא יכולה לסבול אנשים שהם בעלי מחלוקת. סבלן יכול לסבול הכל, הכל. אבל מישהו בא למחלוקת, שכל רגע איתו זה מריבה, כל שנייה שאתה יושב איתו זה ויכוח, הוא חי בשביל להתווכח. הוא חי בשביל המחלוקת. זה מה שמניע אותו. זה מה שנותן לו אוויר לנשימה. יש אנשים שניזונים מאוכל, הוא ניזון ממחלוקת. יש מחלוקת, הוא שמח. אי אפשר לשבת עם אנשים כאלה. יותר מזה, אף אחד לא יכול לסבול אותם. אם משה רבנו הגדול מכולם לא סבל אותם, אף אחד לא יכול לסבול אותם. ואם משה לא יכול לסבול, באותו פסוק גם האדמה מופיעה, גם האדמה לא יכולה לסבול אותו. תדעו לכם את זה רבותיי, אני לא באתי לפה לחינם. אני באתי לפה לעניות דעתי, לחזק אנשים, אותי קודם הראשון, בדברים שחייב להתחזק בהם. להכיל את האנשים מסביבך. הנושא בעול עם חברו. זה מה שהרבי מקומרנה אמר. כל החיים שלך, זה רק בשביל דבר אחד, שתישא בעול עם החבר שלך. דרך אגב, איפה שקשה לך, אומר רבי חיים ויטל הקדוש, איפה שקשה לך, דע לך שזה גם שם זה התיקון שלך. הבעל שם טוב אומר, בקושי שלך, שם זה גם האור הגדול שלך. אתם יודעים מי הראיה הכי טובה לזה? רבי עקיבא. מה הוא הכי הרבה היה שונא? לא. מה רבי עקיבא הכי הרבה היה שונא? מה רבי עקיבא היה שונא? לפני שהוא נהיה רבי עקיבא. איך? דתיים! תלמידי חכמים! אמר בדיוק, אמר אם תיתנו לי תלמיד חכם אני אנשך אותו כמו חמור. למה חמור? חמור שובר את העצמות. מה רחל אמרה לו? אתה רוצה להתחתן איתי? כן, בטח, ברור. אני רוצה שתהיה תלמיד חכם. אבל אני לא יכול להיות תלמיד, אני לא רוצה להיות תלמיד חכם, לא רוצה להיות בחברתם, לא רוצה לא מדובשם, לא מעוקצם, לא כלום. אתה רוצה להיות איתי, נכון? אני אומרת לך, לך תהיה תלמיד חכם. אני לא יודע לקרוא, לא יודע לכתוב. לך תהיה, תתחיל. מה היה התיקון של רבי עקיבא? להיות מה? לא תלמיד חכם, רבן של ישראל. במקום שהוא הכי לא הסתדר, במקום שהוא שנה, זה היה התיקון שלו. ככה אומר הבעל שם טוב. תנו לי תלמיד חכם, אני אשבור לו את העצמות כמו ששוברים, אני אשבור אותו. מה קרה? זה בדיוק היה התיקון שלו. כי אומר הבעל שם טוב, איפה שקשה לך, בשם, ה...
בשם רבי חיים ויטל, התלמיד של רבנו הארי הקדוש. איפה שקשה לך, דע לך, שמה זה התיקון שלך. שמה אתה צריך לתקן, יש שמה אור מאוד גדול. חכה. קהל קדוש, אני אגיד לכם משהו אחרון, סיום, כי אתם פה כבר הרבה זמן, ואחד, מה זאת אומרת? אני לא בירכתי, נכון? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. נוסיף לך עוד איזה משהו, כי ביקשת. בוא תקשיב. יש בית מדרש שאני מאוד אוהב לשבת, אני... נגיד את זה ככה, יש בית מדרש שאני מאוד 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 אוהב לשבת ללמוד שם. מתי? בלילה. כן, יש שם בית כנסת, מקווה, בית מדרש. הכל באותה שורה. יושב שם בלילה לפעמים ככה ללמוד עם עצמי, שתבח שם מולד, אני משתדל. משמור. יום אחד, אה? קוראים זה משמר. משמר, בדיוק, שתמע, השם ישמור אותי והלוואי ואני חלק במשמר שלו. תקשיב, אני יושב שם ללמוד, אתה לא תאמין. למה נזכרתי בזה? בגלל השתייה. תקשיב, אני יושב שם ללמוד. כן, כן, כן. תמיד איתי קשה. תקשיב, אני יושב שם ללמוד. פתאום נכנס איזה מישהו, בגף שלי יושב, כן? בא, נכנס עם כוס תה חמה. תשמע מה הוא עושה. הוא יושב על ידי ככה, מברך, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. ככה עוד פעם. עכשיו, עבדך משתדל לשמור על איפוק? סובלנות? מה אנחנו לומדים? סובלנות? עושה לי עוד פעם אחת כזאת, אני מסתכל עליו. יש פה הרבה עריכה היום, אבל לא נורא, שחר, אתה תשלם על זה אחרי זה. סתם, סתם. תקשיבו. עושה לי עוד פעם אחת כזאת, כמו שעשיתי, מסתובב אליו, במבט של, אתה רוצה איזה מטען זרחן משהו? מה אתה רוצה? מסתכל עליו, ממשיך ללמוד. הוא ראה שזה הפריע לי קצת, אז מה הוא עשה? התחיל לצעוק את הגמרא. אמר אביי, אמר רבי יוחנן, ומתחיל להגיד את הגמרא בקול רם. וככה, אתה יודע, שקט, בחוץ שקט, יש אנשים שם לומדים, שם אתה לא שומע כלום. אמר רבי אלעזור, אמר רבי חנין, מתחיל להגיד את הגמרא, ואני אומר, מה הוא רוצה ממני? מה הוא רוצה ממני? נפל לי הסימון. מה הוא רוצה ממני? שאני אתייחס אליו. הסתובבתי אליו עם הגמרא ככה, עם הספר. תגיד לי, אתה למדת פעם את הגמרא הזאת? אומר לי איזה? אמרתי לו, המועד קטן, אתה למדת אותה פעם? אומר לי לא. אמרתי לו, אתה יכול רגע לעזור לי עם התוספות פה, אני לא מבין כלום, אני יכול להסביר לי? אני אומר לי, אמרתי לו, אני רואה שאתה יודע ללמוד, בוא תעזור לי רגע. בא, התיישב על ידי, מתחיל לקרוא ביחד את התוספות, קוראים, טה-טה-טה-טה, הוא מתחיל להסביר לי, הוא מסביר לי בדיוק הפוך. הוא מסביר לי בדיוק הפוך, עכשיו, שתבח שמולד, שאני הבנתי לפני, רק רציתי לראות מה. אז שאלתי אותו כמה שאלות וזה, למדנו איזה רבע שעה 20 דקות, קצת חיוכים, קצת זה, קצת זה, הוא חזר לזה, הגמרא שלו, הגמרא שלי, אחרי שאני בלטת הוא תופס אותי. אומר לי, אני יכול להגיד לך משהו? אמרתי לו, מה? אומר לי, אין לי חברותה כבר 10 שנים. ואני רוצה להגיד לך שהרבע שעה 20 דקות שלמדנו אותן, זה היה בשבילי מתיקות שאין כמוה. יותר מעטי. זה היה בשבילי מתיקות גדולה. אתה יודע למה? לפעמים אנחנו מסתכלים על אנשים מסביב, ההוא צועק, האישה צועק, את הזה צועק, אתה לא יודע בכלל למה הוא צועק. אתה חושב שהוא צועק מהצבים, מהחופה, אתה לא יודע שהוא רק רוצה שתסתכל עליו. רגע, תבין אותו. רק שנייה שתשב איתו, רק שנייה שתשמע אותו. זה יכול להיות הילד שלך, זה יכול להיות הילדה שלך, זה יכול להיות כל אחד אחר. זה יכול להיות הרבה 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 דברים שאנחנו לא חושבים עליהם. אבל כל אחד מאיתנו ייקח מהשיעור הזה, נכון, אני פה, כן. אבל כל העבודה של יהודי בעולם זה להסתכל על האחר, לא על עצמך. בבתי ספר הרחוקים, החופשיים, נגיד את המילה אפילו, אני לא אומר אותה בכלל, החילוניים,
מלמדים אותך שכל העולם דפוק ואתה בסדר. המורה לא בסדר, המנהלת לא בסדר, ההוא לא בסדר, המפקד בצבא לא טוב, ההוא לא טוב. בבתי ספר התורניים מלמדים אותך שמי לא בסדר? אתה. ואת מי צריך תמיד לתקן? אותך. ואם קרה משהו מסביבך, מי השם? אתה. קודם כל אני. איפה אני הייתי לא בסדר? מה אני צריך להשתנות? זה מה שהם למד את התורה. מה אני לא בסדר? איפה אני חייב להשתנות? איפה לא אני חייב? אני מוכרח להשתנות. ואני אומר לכם את זה פה, קהל קדוש, לסיום השיעור הזה. אומר התנא דבי אליהו בפרק כ"ח, ככה אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, בניי, אהוביי, כלום חסרתי, כלום לא חסרתי, דבר שאבקש ממכם. ומה אני מבקש מכם? אלא שתהיו אוהבים זה את זה, ומכבדים זה את זה, ותהיו רעים זה מזה. אנשים שכחו שלפני כמה ימים סיימנו צפירת העומר לעניין ל"ג בעומר וכל הדינים של האבלות. הרבה אנשים שכחו למה לא מתגלחים. הרבה אנשים שכחו למה צריך לכבד ולעמוד בן אדם לחברו כל הזמן. אני אומר לכם את זה היום. בואו לא נשכח מזה. בואו נעשה טובה קודם כל לעצמנו. לא למפלגה ההיא, וזה לא מעניין מה ראש הממשלה ההוא. כל אחד בבית שלו. כל אחד במקום האישי והפרטי שלו. אני אומר לכם את זה מהלב שלי. תיקחו את השיעור הזה בשתי ידיים. שחף אוהב שמאוד מאוד מאוד אני אומר את זה. מהשיעורים שלי, לא יוצאים אנשים אולי חרדים עם כובע וזקן וכיפה, אבל יוצאים אנשים שלפחות אני משתדל את עצמי לשנות ושיהיו בני אדם, ושאני אהיה בן אדם קודם כל, אחרי זה שכולם אולי ישתנו. ככה אמר רבי ישראל מסלנטר הגדול. ככה הוא אמר. שכל אדם ידע לשנות קודם כל את עצמו. אחרי זה, תשנה אנשים אחרים. אחרי זה, אולי תצליח לשנות אנשים אחרים. שאתה תשתדל לתקן את עצמך, תאמין לי, יהיה לך טוב. כי אומר הגאון מווילנה, הרואה בחברו פגם, פגום בעצמו. כל הזמן הוא מדבר על הפגמים של אנשים אחרים, הוא בעצמו פגום. משה רבנו לא מדבר על הפגמים של עם ישראל. על מי הוא מדבר? על עצמו כל הזמן. מה אנחנו מה? בדיוק. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. אני מודה לכם על זה מאוד. אני אגיד ל... תודה רבה. אני אגיד לשחף, אהובי היקר, שאני מודה לו מאוד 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 מקרב הלב, שאני אוהב אותו אהבה גדולה וענקית. על זה שהוא הזמין אותי היום לפה. ועל ה... שנייה, רגע, דקה אחת. דקה אחת אחרונה, אני כבר מסיים, אברומי היקר. תודה רבה שהזמנת אותי לפה היום, אני מודה לך על זה מאוד, על זה שנתת לי את הזכות לבוא ולזכות עוד אנשים ולנסות ולהגדיל תורה ולהאדירה ולזכות את הרבים, ותודה רבה לך שאתה חלק ממני, גם באישי, גם בכל הנושא של הזיכוי הרבים, גם בכל מה שאתה עוזר לי, בכל מכל כל. אני רוצה להודות לאבא שלך היקר על זה שוב פעם שהוא הביא אותך לפה, לעולם הזה, שכל אחד עם הייעוד שלו בעולם. והוא אמר לפני כמה זמן, הרב, אני יודע מה הייעוד שלי ומה אני רוצה, אני יודע את זה כי זה עושה לי טוב. ומה שעושה לי טוב, אני ממשיך עם זה בדרך הלאה כל הזמן. שבעזרת השם, כל דברי התורה שאמרנו אותם, יהיה לרפואה שלמה ולהצלחה של סיני בן יונה חובב. רומי רות בת איריס. סמדר בת רחל נעים. ויאיר בן רבקה ובתיה בת עדינה. שהשם יתברך שלח להם ברכה, רפואה שלמה, בריאות איתנה, ולהבדיל אלפי הבדלות, שיהיה השיעור הזה לעילוי נשמת שרה בת סלימה סמון והדר בן סיגל גבריאל, השם יקום דמו, רוח השם תניחם בגן עדן. קהל הקדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהזמינו היום, כמו ששחף הצדיק היום הזמין, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה לכם שתמיד אנחנו את החיילים, את החטופים בירכנו אותם בתחילת השיעור, אני גם אברך אותם עכשיו.
שכל השיעור הזה יהיה גם להצלחת כל חיילי צה"ל בעזרת השם וכוחות הביטחון ולהשבה של כל החטופים בעזרת השם בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם אמן ואמן קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי ושמעתם אותי מי ייתן ותמיד אנחנו ניפגש בבשורות טובות בסעודות הודיה כאלה ושהשם יתברך תמיד יהיה בעוזרנו ושאנחנו תמיד נאהב אחד את השני נשתדל לסבול אחד את השני, נעריך ונאהב אחד את השני, אמן ואמן. רבי חנה מן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.